איתמיה דמגדלין חכימין, יש מים שמגדלים חכמים, ואיתמיה מגדלים טיפשים, יש מים שמגדלים אנשים טיפשים, יש ויש. כן, אתם שואלים למה האנשים האלה מטומטמים ולמה האנשים האלה חכמים? יש משהו בגידולים שם, יש משהו במים שם שיוצר את זה. מים זה החיים של כל הדברים, אז הפירות והמזון וכל מה שגודל שם יוצר משהו לבני האדם שנמצאים שם, או שמרחיב אותם או שפוצע אותם מבחינה שכלית, מבחינה פנימית. משהו מאוד מאוד יסודי. יש מים טובים, יש מים רעים. יש חיבורים שהם חיבורים בונים, ויש חיבורים כאלה שהם חיבורים הרסניים. אומר המדרש בשיר השירים, אחרי 26 דורות הציץ הקדוש ברוך הוא בעולמו ומצאו מים במים. מסתכל על העולם והוא מוצא מים במים. יש מים ויש מים. יש מים טובים ויש מים רעים. כל העולם רודף אחרי חיבורים. הללו רצים והללו רצים. הם מחפשים זוגיות תקינה. אלה מחפשים זוגיות לא תקינה. אלה מחפשים תאוות. מקור המים זה מקור התאווה והתענוג. אלה מחפשים את התענוגות, זה החיבור שלהם. אלה מחפשים אין מים אלא תורה, את החיבור הפנימי המוסרי. כולם מחפשים חיבורים, השאלה איזה חיבורים. האם הם מחפשים את החיבור הטוב, הבונה, או שהם מחפשים את החיבור ההרסני? ועל זה אמרו לנו חכמנו זיכרונם לברכה באבות, חכמים, היזהרו בדבריכם, שמא תגלו למקום מים הרעים. לפעמים דיבור אחד יכול להוזיז את הבן אדם מלהתחבר למקומות טובים, להתחבר למקומות שליליים, להתחבר למקומות לא בונים, לא מקדמים.